הדגמה קצרה של האפליקציה תורת ישראל, שבה יש שיעורי תורה ממקורות שונים. יש מישיבת לדוד בעלי, ישיבת עוד יוסף חי, ישיבת חב"ד, ישיבת מעלות ועוד ישיבות אחרות. בואו נראה את השיעור הזה של הרב יוסי. ואנחנו נתחיל ללמוד את המאמר הקדשתי, והמאמר של י"ג אייר. אפשר לשמוע במהירויות שונות. שבת בפרשת אמור תהיה השבת, כמו שאמרנו קודם, יהיה ט"ו אייר, ויש לנו בסוף השבוע. זהו, להגדיל תורה ולהדיר.